אבו רביע, שמלמד במכינת בבן גוריון, באוניברסיטת בן גוריון, גם במכללת קיי בבאר שבע, וגם הוא עושה דוקטורט באוניברסיטה העברית בירושלים בלשון עברית, והשם של מה שהוא יחלק איתנו היום זה Lexical Assessment in the Written Hebrew of Arabic Speaking Students in Israel. תודה. רק תיקון אחד, אני עושה את הדוקטורט שלי בבן גוריון, בבאר שבע. סליחה, הבנתי לא נכון. זה בסדר. אוקיי. יופי. טוב, אני משתף את המסך שלי. כן. יופי, טוב. אתם רואים את המסך? כן. יופי, אני מתחיל, אני שם סטופר. יופי. טוב, אז נתחיל את ה... כן, אני אסביר לך דקה לפני הסוף. תודה. אז נתחיל עם פעילות חימום כזו. נכבה את התמונות שאני רואה פה. אוקיי, אז אני אקרא שני טקסטים, ממש בקצרה, משפטים שני טקסטים, ותנסו לחשוב על לסווג את הטקסטים האלה לרמה גבוהה של עברית, או רמה בינונית, או רמה נמוכה. נקרא כמה משפטים משני טקסטים, ונשווה אותם לטקסט השלישי. אז אני אתחיל עם הטקסט הראשון, מצד אחר, אני לא מוכנה לוותר לאדם השני, אם אני והאדם השני אין לנו דעות דומות, ודעתו שגויה, ורק תבוא בתוצאות שליליים, אני לא יכולה לוותר לו. נעבור לטקסט השני, בסופו של דבר אני מעדיף שלפני שנוותר על דעתנו, נהיה יודעים את הסיבות ותוצאות הוויתור. אבל אני לא אומר שאני נגד הוויתור, לא, אני בעד ועם הוויתור, אבל לסיבה מסוימת. בואו נשווה את זה לקטע השלישי, ונקרא ממנו כמה משפטים. אני אתחיל מהשורה השנייה, אני לוקח למשל עליי, רוצה לדבר אם אני עם לשתף את הדעה או לא. כי יש על המקצוע הרבה יתרונות וחסרונות. אני חושב שאתם כבר מזהים שיש הבדל בין שני הכתבים הראשונים לבין הקטע השלישי, כנראה הקטע השלישי נסווג אותו מיד לרמה הכי נמוכה. אז הבאת את הכתבים האלה כדי לציין שמלאכת הערכת הכתיבה היא אחת המלאכות הכי קשות שמתמודדים איתם מעריכי השפה. אז בהרצאה הזו אני רוצה להציג מדדים לערכת הלקסיקון. וכל דבר שאנחנו מבקשים להבין אותו, לא משנה זה בכתיבה או בכל נושא אחר, אנחנו צריכים לפרק אותו, לפרק אותו לגורמים השונים. ובכתיבה אני מתמקד בתחום אחד קטן שנקרא הלקסיקון. אוצר המילים. אז יש כאן, אני אציג כאן שלושה מדדים לערכת הלקסיקון. איך נדע שלקסיקון של אדם מסוים יותר טוב מאדם אחר, או של תלמיד וסטודנט. ואז נוכל באמת להעריך את האוצר המילים שלהם בצורה הרבה יותר מדויקת מאשר זה ברמה גבוהה או ברמה בינונית או נמוכה. אלא ממש יהיו לנו נתונים כמותיים מדויקים. אז המדד הראשון נקרא Lexical Diversity, שזה גיוון לקסיקלי. והגיוון הזה, האופן חשוב שלו הוא תבניות חלקי התמניות. כלומר, תבניות זה ערכים מילוניים, ותמניות זה הנטיות של המילים. אז נגיד ילד, ילדים, ילדיו, ילדי, כל אלה נחשבים לתבנית אחת, בסדר? ואילו ילד במחשב נחשבים לשתי תבניות שונות. אז נסתכל על המשפט שמולנו, החוקר כתב מאמר בעברית וגם מאמר באנגלית. אז יש לנו את המילה מאמר שחוזרת פעמיים, אז הגיוון הלקסיקלי הוא שש תבניות, חלקי שבע, שזה כל המילים בטקסט, ויוצא לנו 85, שזה רמה מאוד גבוהה של גיוון. המדד השני נקרא לקסיקל דנסיטי, שזה הדנסיטות לקסיקלי. המדד הזה מתבסס על חלוקת המילים בשפה לשתי קבוצות. הקבוצה הראשונה נקראת מילות תוכן, שזו מילים שיש בהם ערך לקסיקלי.
יש פה בעצם פעלים, תארים, חלק מתוארי הפועל וכדומה. והקבוצה השנייה היא מילות תפקיד. אלה מילים שיש בהם תפקיד דקדוקי, כמו מילות קישור, מילות יחס, שהמטרה שלהם היא לקשר, לחבר, לקשר בין משפטים שונים, בין חלקי משפטים ואפילו בין פסקות שונות. אז הקבוצה של המילים הדקדוקיות היא קבוצה שכוללת כמה עשרות מילים, היא קבוצה קטנה יחסית שהיא לא מתרחבת. וכך אם אנחנו רוצים לבדוק אם אדם מסוים אוצר המילים שלו עשיר מאוד, אנחנו מתמקדים במילים שיש בהם תוכן, המילים הלקסיקליות. אז נעשית בדיקת הדחיסות הלקסיקלית באותו משפט. אז יש לנו כאן, אם נסתכל, יש לנו את המילה גם, היא המילת תפקיד היחידה כאן. אז רמת הדחיסות היא גם 80%, 85%, 85%, כלומר, יש לנו 6 מילים שהן מילות תוכן ומילה אחת שהיא מילת תפקיד. עכשיו, זה לא באמת נכון, כי יש לנו גם את המילה, את מילת היחס ב, שבאה לפני המילה בעברית ובאה לפני המילה אנגלית. יש לנו גם את וו החיבור שבאה לפני המילה גם. אז איך אנחנו מחשבים? מה נחשב למילה? אז המדדים האלה, אני חייב לציין שהמדדים האלה פותחו עבור שפות אנליטיות, עבור שפות כמו אנגלית, כמו צרפתית, ספרדית, שבשפות האלה כל מילה היא תפנית. כלומר, כל רווח בין שתי מילים מסמן שיש לנו מילה אחרת. בעברית המצב שונה, נגיד באנגלית אומרים the boy, אז זה ה, וזה מילה נפרדת. ובוי זאת מילה נפרדת. בעברית אנחנו אומרים הילד, שזה מילה אחת ביחד. אז שתי מילים ביחד. אז מה הסוגיה הכי מאתגרת בחישוב המדדים האלה? מה נחשב למילה? אז אם נחזור לדוגמה שהצגתי לפני דקה, אם נחשב את המילות יחס הצמודות למילות תפקיד כמילים, אז רמת הדחיסות תהיה 60%. שזה הבדל מאוד גדול. 60 נחשב למילולי, ו-85% נחשב לרמה גבוהה. אז איך אנחנו מחשבים? אני כאן לא רוצה לפסוק, לא רוצה לתת את מה נכון ומה פחות נכון, אני רוצה להציג את מגוון האפשרויות. וכמובן, ההשלכות של כל בחירה שאנחנו עושים. אוקיי, המדד השלישי הוא מדד מדד המופשטות, כלומר עד כמה השפה מופשטת. וכפי שאתם יודעים, בתיאוריה המפורסמת של פיאז'ה כבר ב-59, הוא אמר שהילדים מתחילים להשתמש בשפה מוחשית, זה מכונית, זה אבא, דברים מוחשים שאפשר לגעת. ואחרי הם מתבגרים ולומדים את השפה, הם מתחילים להשתמש בשפה מופשטת. אהבה, ידידות, ואחד הוא מהכבוד. אז ככל שאדם לומד עוד ועוד מילים, הוא רוכש יותר מילים מופשטות. אז המדדים האלה, הנחת היסוד, היא ככל שאנחנו לומדים יותר, לומדים שפה, ומשקיעים יותר זמן בלימוד השפה, ואנחנו, הגיל שלנו עולה, אז יש עלייה במדדים האלה. זאת הנחת היסוד. עכשיו, בדקתי את זה במחקר שכלל 50 משתתפים, כי רובם הם תלמידי תיכון בדואי בנגב, חלקם בכיתה ת', חלקם בכיתה י' א', והשאר הם סטודנטים באוניברסיטת בן גוריון, והם כתבו חיבורים טיעוניים, ושם בדקתי את המדדים האלה כסממנים לעלייה ברמת הכשירות הלקסיקלית, הכשירות של אוצר המילים. אז הממצאים, מצאתי שם שלא הייתה עלייה בגיוון הלקסיקלי, למרות שאנחנו מצפים אחרי שאנשים למדו יותר מילים, שהגיוון שלהם יעלה. אבל מצאתי כמו שנמצא בהרבה מחקרים אחרים, שככל שאורך החיבור עולה, הגיוון יורד. וההנחה שעומדת מאחורי זה, זה שהתבניות של בני אדם מוגבלות.
ואילו התמניות שלהם לא מוגבלות. כלומר, אני עכשיו בלשן, אבל אני מכיר, נגיד, 100 מילים מתחום הרפואה, אבל אני יכול לספר, אני יכול לכתוב 10 ספרים על הרפואה ולהשתמש רק ב-100 מילים בתחום הרפואה. אז ככל שהטקסט שלי מתארך יותר, יש נטייה שאני אחזור על מילים שהשתמשתי בהם קודם לכן. וזה מה שקרה במחקר שלי. כן. לגבי המדד השני, מדד הדחיסות, גם בו לא מצאתי את העלייה המצופה, וההסבר לזה הוא שתוכנית הלימודים של העברית כשפה שנייה, הוא שהמטרה שלהם זה לא לכתוב טקסטים שיש בהם הרבה מידע, שזה טקסטים דחוסים, אלה טקסטים שקל לקרוא אותם. אלה טקסטים שבאמת משתמשים בהרבה מילות תפקיד, מילות קישור, מילות יחס, מאזכרים, שכל אלה מורידים מרמת הדחיסות של הטקסט, כלומר אין בטקסטים הרבה מידע. אבל מצד שני, קל מאוד לקרוא את הטקסטים. אז המטרה היא אחרת. ולשמחתי מצאתי רק במדד רמת המופשטות את העלייה המובהקת. אני בחצי דקה, אני רוצה לציין את מה אתם יכולים לצאת מההרצאה הזו. אני רוצה שאנשים, כל העוסקים בחקר והערכת אוצר המילים, שיחשפו למדדים האלה, כי זה עשוי לדייק את הערכה שלהם לכתיבה. זה יכול לשפר את ההבנה שלהם להתפתחות אוצר המילים, וגם לגרום להם לחשוב על דרכים נוספות לערכת אוצר המילים שמותאמות למאפיינים של העברית כשפה סינתטית וגם לערבית. עכשיו, חוקרים שאפילו יכולים להגיע לתובנות חדשות על המאפיינים של שפות במשפחות שונות. נגיד, נעשה את המחקר הזה בשפה אנליטית אנגלית ובשפה סינתטית העברית, ולראות איך המדדים האלה מתנהגים אחרת בהתייחס למאפיינים של כל שפה. וזהו. תודה לכם. תודה רבה לך. תכתבו שאלות בצ'אט. עכשיו אנחנו עוברים לדוקטור הדס שלי הובר ודוקטור אליעזר יניב ממכללת גורדון אקדמית בחיפה, והם מציגים מה שכתוב, do pupils write during lessons? תודה רבה, איזה כיף, מושב כזה אינטימי. נכון, אליעזר מגיע, פרופסור אליעזר יריב מגיע מהמקום של ניהול כיתה. אני מגיעה מהמקום של הכוונה עצמית בלמידה, וכתבתי הרבה מאוד תוכניות בנושא כתיבה אקטיבית, ופעילה בתוך הכיתה, וחברנו ביחד בעצם לראות כמה ילדים בעצם כותבים בשיעור. איך עשינו את זה? אני עוברת. אוקיי. קודם כל מאוד עניין אותנו הנושא של האם בכלל כתיבה אפשר לבחון כמקצוע, כתחום דיסציפלינרי בפני עצמו. איך חוקרים אותם בעולם? האם אפשר לחקור כתיבה כמו שחוקרים מדע? ואז הלכנו בעצם ונשענו ככה על המחקרים של אליעזר, שדווקא בתוך ניהול כיתה יש מדדים מאוד מאוד ברורים ותמות מאוד ברורות שאליעזר עשה במחקרים, שאפשר היה להיעזר בהם כדי לבחון את הדברים האלה. ולהסתכל על הכתיבה בכיתה ממקום מאוד מאוד מסודר. טוב, וכמובן אחת המטרות, ברור מן הסתם להרחיב את מנעד ההסתכלות על הנושא הזה, ואופן השימוש בכתיבה כאמצעי דידקטי בכיתות. המחקר היה משולב, גם כמותי וגם השתמשנו בנקודת מבט אתנוגרפית, ואני אסביר. בטבלה הזו בעצם הגדנו את כל מה שיש היום בספרות כלפי ניתוח הכתיבה, ואנחנו הבאנו נקודת מבט אחרת. שאלות המחקר. רק
שנייה. אוקיי, מהו זמן ההוראה המוקדש לפעילות הכתיבה במסגרות השונות? גן, יסודי, חטיבות ביניים, תיכון. מה מידת השימוש בכתיבה במקצועות הלימוד השונים? ואיך עושים את זה? ומה האמצעי הדידקטי השכיח ביותר? איך ניתחנו את זה? נראה לי שאני קפצתי. יש לי איזה בעיה פה. טוב. איך עשינו את זה? החלטנו שאנחנו נסתכל על מספר פעולות. אחד על העתקה, שזה סיכום וניסוח המסקנות שנאמרו בדיון ונרשמו על הלוח, בדרך כלל המורה מדברת ואומרת לילדים בואו תעתיקו אחרי השיחה את מה שהיא רשמה. תרגול, זה בואו תפתחו בבקשה את הספר ותתחילו לעבוד בעמוד 9. כתיבה חופשית, זה תספרו לי מה קרה לכם אחרי החופש, אחרי חופשת פסח, וחיה בשבת. ושכלול הכתיבה זה... אולי כן תספרו לי או תכתבו איך, מה קרה בשבת, אבל עם מכוון מאוד מסודר, עם הערכת עמיתים, עם הערכה של המורה, עם איזשהו איזון חוזר ומשוב ורפלקציה. ככה פחות או יותר הסטודנטים שלנו, 70 סטודנטים שתפו בשיעורים, כל שיעור הם חילקו ממש ממש לזמנים, כל זמן כצד, את סוג הפעילות שקרה שם, שהייתה שם, האם זה היה פתיח, האם סדר וארגון, האם הציגו את הנושא, ואז התחלנו לחפש בתוך כל שיעור כזה, את כמה כתבו, מה כתבו, וכמה פעמים היה תרגול, כמה פעמים נעשתה כתיבה חופשית, או שכלול הכתיבה. סך הכל ניתחנו 251 שיעורים, גם בבתי הספר ממלכתיים, דתיים, ערבים ודרוזים. עבדנו גם, ניתחנו גני ילדים, לא לקחנו אותם אחר כך בחשבון, כי ראינו שבעצם בגני הילדים יש ניצני אוריינות, וזו אותה כתיבה, ולכן שם לא היו קטגוריות שרצינו, אבל כן הסתכלנו וכן בחנו. סך הכל כן חשוב להגיד שגודל הכיתות היה בסביבות, בממוצע 23 ילדים, בכל כיתה כן היו ילדים בעלי צרכים מיוחדים שהשתלבו בתוך המערך הזה, נדגמו הרבה מאוד שיעורים במתמטיקה, שפה, אנגלית, מקצועות הליבה, ספרות, תנ"ך ואפילו מקצועות שהם שונים ומגוונים, שבכל זאת כן כתבו בהם כמו מוזיקה ואומנות. זו התפלגות פחות או יותר, הסתכלנו גם על מספר הפעולות שנעשו ועל משך הזמן, כמה זמן מתוך השיעור מעתיקים או מתרגלים או כותבים כתיבה חופשית או משכללים את הכתיבה, וחילקנו את זה ליסודי, לחטיבות הביניים וחטיבה עליונה. תכף אני מתוך הטבלה הזו אקצר להסביר לכם מה רואים פה. בנוסף, עניין אותנו מאוד מאוד לראות את מקצועות הליבה. לקחנו את כל המקצועות ומיפינו אותם ובדקנו רק מה קרה במתמטיקה, מה קרה בסך הכל בשפה ומה קרה באנגלית. אתם יכולים לראות פה את המצב ומה היה החלק היחסי של זמן הכתיבה הזה. גם את זה אני תכף אסכם בעיקרי הממצאים. אז הנה הם. אז קודם כל, אין הרבה מאוד שימוש, אין שימוש רב בכתיבה בזמן השיעורים. עם כל ההתפתחות של הטכנולוגיה, זה כאב מאוד לראות שלמעלה תחשבו על 151 שיעורים, למעלה מ-200 שיעורים, סליחה, אולי 10 שיעורים השתמשו במחשב לכתיבה, והרוב היה הצגת מצגת
והעתקה של הילדים. זה מצב מאוד מאוד עגום. מבין ארבעת סוגי הפעילות הכתיבה, דווקא התרגול והכתיבה החופשית היו השכיחות ביותר. כל הנושא של שכלול הכתיבה היה באמת הכי פחות, שזה אומר משהו על הכלים אולי שיש למורים, או על המחשבה שיש למורים, על הניצול של השיעורים. העתקה מהלוח, כמעט כבר לא בשימוש, אולי זה כן בגלל הטכנולוגיה שאפשר לצלם, או לחלק, מה שנקרא דפים. כן בדקנו כמה פעולות כאלה נעשו בקבוצה, או פעולות אישיות, אז את כל הפעילויות עשו גם בקבוצה וגם באופן אישי, באופן שמחולק מאוד יפה. לא מפתיע שבמקצועות מתמטיקה ואנגלית מתבצעות הכי הרבה פעילויות תרגול בכל הגילאים. בכיתות ד' תועדו אחוזי הכתיבה הגבוהים ביותר מבתי הספר היסודיים, ובכיתות ז' מתוך בתי הספר התיכוניים. אני אשמח לשמוע אתכם בנקודה הזאת, אם יש לכם משהו לשאול ולהעיר. האם זה מפתיע אתכם, הנתונים האלה? מצער אתכם? טוב. בעצם, אנחנו יכולים להגיד ש... אני אחזור לנתונים שלנו. אין מספיק, בעצם אין מספיק, הכוונה לכתיבה, יש הרבה מאוד תרגול, שזה אומר, תפתחו מחברות ותמלאו את החוברות או שאלות שנתתי לכם. אחת. עוד דקה. אז אני רוצה כן להתייחס לצעקה שבעשור האחרון מתעסקים בלמידה פעילה, ועוסקים הרבה מאוד בלמידה משמעותית, כסלוגן מאוד יפה ומשמעותי, אבל כשמסתכלים טוב טוב בתוך השיעורים, השיעור יכול להיות מאוד מאוד פעיל, אין תשומת לב לנושא הכתיבה, ואת זה אנחנו מגרמה. בכל צעקה רמה. תודה. תודה לך. תכתבו שאלות בצ'אט. תודה רבה. אנחנו עוברים עכשיו לדוקטור חיים רביב, מרצה במכללת אפרתה בירושלים, והכותרת Fluctuations in Sense of Self-Efficacy in Academic Writing, Differences Between students with varying levels of language skills. תודה רבה. שלום חברים ועמיתים. אנחנו נקדיש את ההרצאה היום לעיון במסוגלות בכתיבה, בעיקר בכתיבה אקדמית, תחושת המסוגלות בכתיבה, הבדלים בין סטודנטים בעלי רמות שונות של מיומנות שפתית. מהי מסוגלות עצמית? מתי היא נכנסה למחקר? באופן כללי, בעבר חקרו את הכתיבה בעיקר באמצעות התכנים שהסטודנט כותב והדיוק. עם הזמן הבינו שגם לתחושת המסוגלות, לתחושה הרגשית שנלווית לכתיבה, גם יש מקום. ולמעשה המסוגלות העצמית בכתיבה, זאת אומרת, מה הסטודנט, אני עשיתי את המחקר על סטודנטים, אז מה הסטודנט מרגיש בעצמו מבחינת המסוגלות שלו בכתיבה? אז על פי ברונינג, המסוגלות self-efficacy מורכבת משלושה מדדים בולטים. Ideation, היכולת לחולל רעיונות, עד כמה הרעיונות של הכותב זמינים לו, איך הוא מארגן אותם ומה איכות הרעיונות. מדד שני הוא הדיוק,
השימוש הנכון בכלים של השפה, בחוקים של השפה, בתבניות, והמדד השלישי, הוויסות העצמי, ניהול משאבי הכתיבה, אפשר לקרוא לזה, עד כמה הכותב מסוגל לנהל את משאבי הכתיבה שלו, עד כמה הוא מנהל את מטלת הכתיבה כמו שצריך, עד כמה הוא לא מתעכב במשימות, עד כמה הוא מתמקד בדברים העיקריים וכדומה. האם לתחושה של המסוגלות יש איזשהו קשר להישגים בכתיבה? מחקרים רבים מראים שכן, זאת אומרת, ככל שהתחושה שלך של המסוגלות גבוהה יותר, כך ההישגים גבוהים יותר, אך מסתבר שיש מחקרים שמראים שרק בחלק מהמדדים זה בא לידי ביטוי, ויש אפילו מחקר שהראה שבכלל לא נמצא קשר. האם אפשר להצביע על איזשהו חוט מקשר שיכול להסביר מתי כן רואים קשר בין מסוגלות להישגים, ומתי לא רואים קשר? מה נעשה במחקר הזה, או מה עשיתי במחקר הזה? רציתי לבדוק האם תחושת המסוגלות משתנה במהלך תוכנית כתיבה באקדמיה. שתיים, האם יש הבדל בתחושת המסוגלות בין קבוצות בעלי מיומנות שונות, כלומר, אלה שהם בעלי מיומנות גבוהה בשפה, האם תחושת המסוגלות שלהם שונה בין תחילת התוכנית לסוף התוכנית, לעומת הקבוצה האחרת? כמו כן, האם בכל אחד מן המדדים הקטנים, האם גם בהם יש שינוי בסוף התוכנית? והשאלה השלישית והאחרונה, האם ניתן לנבא באמת הישגים בכתיבה מתוך תחושת המסוגלות? בואו נראה איך התבצע התוכנית. במהלך קורס הכתיבה מוקדשים 7 שבועות אינטנסיביים לכתיבה פעם בשבוע. בשיעורים הללו נלמדים אסטרטגיות לפיתוח רעיונות, פיתוח תוכן בכתיבה, שימוש בקישוריות, פיתוח רעיון מרכזי, פיתוח משפטים תומכים, כל אלו נלמדים במהלך תוכנית הכתיבה. בתוכנית השתתפו, כלומר, זה כמה תוכניות, בסך הכל במחקר נמדדו 91 סטודנטים, 19 מהם בעלי מיומנות גבוהה, 72 בעלי מיומנות נמוכה ובינונית. בואו נראה את הממצאים. סטודנטים בעלי מיומנות גבוהה. תחושת המסוגלות שלהם באופן כללי הייתה גבוהה יותר מן סתם, מאשר בעלי מיומנות נמוכה. כלומר, אלה שבעלי מיומנות גבוהה, על פי מדדים אובייקטיביים של מבחני בגרות ומבחנים פסיכומטריים, מלכתחילה תחושת המסוגלות שלהם גבוהה. בסוף התוכנית קורה משהו דרמטי. בעלי המיומנות הגבוהה שיפרו את המסוגלות שלהם בצורה מובהקת. לעומת זאת, במשך 7 שבועות, בעלי המיומנות הבינונית נמוכה לא השתפרו בכלל במסוגלות. כלומר, התחושה הרגשית של שיפור בכתיבה לא השתפרה במהלך התוכנית. האם אפשר להצביע על מדדים ממוקדים? אז כן, נזכור תחילה את בעלי המיומנות הגבוהה. בתחום התוכן, הם הרגישו שהם השתפרו בתוכן. בוויסות העצמי, הם גם כן הרגישו שהם השתפרו. בדיוק הלשוני, הם לא הרגישו כל שיפור. אצל בעלי המיומנות הבינונית והנמוכה. בתחום התוכן הם לא הרגישו שיפור, בתחום הדיוק הם לא הרגישו שיפור, רק בתחום הוויסות הם הרגישו שהיה להם שיפור. כלומר, אפשר לראות שתוכנית קצרת טווח בת 7 שבועות לא כל כך משפרת את התחושה הרגשית בקרב הסטודנטים
בעלי המיומנות הנמוכה והבינונית. מה קורה מבחינת מתאמים? האם אנחנו יכולים להצביע על מתאמים בין תחושת המסוגלות לבין ההישגים? אני אגדיל את המלבן הזה הבא, ואנחנו נראה שלפני התוכנית, התחושה הרגשית לגבי הכתיבה לא הייתה במתאם עם הציונים ועם ההישגים, רק במדד אחד. לעומת זאת, בסוף התוכנית, המדדים הרגשיים של הכתיבה, מה אני מסוגל בכתיבה, היו קשורים יפה מאוד להישגים בכתיבה. מה זה עשוי ללמד? זה עשוי ללמד שכאשר מודדים את התחושה הרגשית והמסוגלות בכתיבה לפני התוכנית, הסטודנטים עדיין לא יודעים מה נדרש מהם, ולכן הם לא מעריכים את עצמם כראוי. בסוף התוכנית הם כבר יודעים מה צפוי להם, אז הם מעריכים את עצמם יותר טוב ביחס למסוגלות וביחס להישגים. כלומר, יש יותר התאמה בהישגים. מה כתבו סטודנטים מבחינת ניתוח איכותני? מה הם ענו בשאלות איכותניות? מה עוזר להם בהגברת תחושת המסוגלות? תרגול של כתיבה ללא הערכה רשמית. כלומר, תן לנו לתרגל בלי לתת ציון. תן לנו לתרגל ותן לנו משוב, אבל בלי ציון. מה מוריד את תחושת המסוגלות? חוקים וחוקים וחוקים. ככל שמוסיפים חוקים בכתיבה, הם קיבלו תחושה שהמסוגלות ירדה. סיכום, תחושת המסוגלות השתנתה בעיקר בקרב המיומנים. הוויסות העצמי השתנה אצל כולם, גם אצל הנמוכים וגם אצל הגבוהים. מתי ניתן לנבא הישגים? ניתן לנבא הישגים כאשר הסטודנט יודע מה הדרישות בקורס, ואז הוא יודע גם להעריך מה המסוגלות שלו בציון. לפני תחילת הקורס הוא לא יודע על הדרישות, ועל כן תחושת המסוגלות לא כל כך מנבט את ההישגים. אז אם אנחנו עוזרים להתחלה, אז באופן כללי זה מאוד משתפר בתוכנית קצרה של כתיבה, וזה פחות משתפר בתוכנית קצרה של כתיבה. מסקנה, תוכניות כתיבה באקדמיה צריכות להיות ארוכות טווח, ולא ניתן להסתפק בתוכניות קצרות. תודה רבה, מאוד מעניין. אני רואה שיש כמה שאלות בצ'אט, אנחנו נחזור לשאלות בסוף. אני מציגה את דוקטור הילה כהן ממכללת קיי, שמדברת על How to bridge the gap between social entrepreneurship. Did I forget something in the title there? את עלויות, תהילה. תהילה? Is your mic on? Okay. היי, שלום לכולם. שמי, בסדר? שומעים אותי? Yes. מעולה. אז שמי הילה כהן, אני אציג לכם, אתם רואים את המחקר שלי? רואים יזמים חברתיים? כן, רואים. רואים, אוקיי. אז שמי הילה כהן בפעם השלישית, אני אציג לכם פה מחקר שהוא קצת אחר. עשיתי את המחקר במחלקה למינהל עסקים באוניברסיטת בן גוריון, בהנחייתם של פרופסור איילה מלאך פיינס ודוקטור חגי כץ. הוא קצת מחקר אחר, הוא עוסק בסיפורי חיים של יזמים חברתיים וסוגיות כתיבה שעלו במהלך המחקר. אז
רגע, אם אני צריכה פה להעביר את ה... אוקיי. במחקר שלי, יזם חברתי, הוא מייסד ארגון שיש לו מטרה חברתית באמצעות מתודולוגיה עסקית. אוקיי? אני חקרתי יזמים חברתיים עסקיים בישראל, כדי ללמוד על הפרופיל האישיותי שלהם, על הפרופיל האישי והאישיותי שלהם. מחקר שלי היה מחקר עם מדגם גדול, והיו לו גם חלקים איכותניים וגם חלקים כמותיים. ניסיתי השוואה בין יזמים חברתיים לבין יזמים עסקיים. שאלתי שאלות לגבי חוויות ילדות, דמויות משמעותיות, מטאפורות, ותכף נראה את סוגיות הכתיבה שעולות מתוך המחקר עצמו, ושאלת מחקר איכותני, סיפור חיים של יזמים חברתיים. המחקר שלי היה רחב מבחינת גודל המדגם, איסוף הנתונים ארך שנתיים. ראיינתי, היו לי צוות של עוזרות מחקר, 104 יזמים חברתיים בישראל, קבוצת ביקורת 85 יזמים עסקיים, 25 יזמים חברתיים עבור ראיונות עומק, עשיתי ראיונות טלפונים כדי שאני אצליח לענות על השאלונים. ניתוחים היו ניתוחי שפה ותוכן, גם ניתוחים סטטיסטיים של רגרסיה וניתוחי שונות. סוגיות הכתיבה שעלו במהלך המחקר, אינרנטיות לנושא המחקר ולמושאי המחקר. נושא המחקר הוא יזמות חברתית לאנשים שעושים, והמטרה שלהם לתרום לפרקטיקה. האקדמיה מבחינתם תורמת לתיאוריה, הם פחות שם, פחות בלתרום לתיאוריה, והדברים עלו במהלך המחקר, וגם לאורך כתיבת המחקר. המיקום שלי כחוקרת עלה כמובן, גם במהלך המחקר, אני גם עובד סוציאלית, אני מגיעה מתחום העשייה, עבדתי עם נשים שסובלות מאלימות, ומשפחות במצוקה, גם המיקום שלי היה שם, אני חושבת שהוא צריך להיות גלוי במחקר וידוע, והוא אכן היה גלוי ברפלקציה שכתבתי, אבל הוא עדיין השפיע כמובן על המחקר, והתוצאות של המחקר מן הסתם, והלך הרוח במחקר. אני גם מלמדת ומרצה, וחוקרת, וכל זה, כל הזהות שלי והזהות של הנחקרים, פלוס האינטראקציה שהייתה שם במטרות המחקר, הובילו לתוצאות מסוימות. מבחינת המשתתפי המחקר זה היה מאוד מעניין לראיין אותם, קודם כל חוויה מעוררת השראה לכל הדעות, לפגוש אנשים שעשו עם החיים שלהם כאלה דברים נפלאים, זה היה בהחלט מעורר השראה. והתפעמתי כל פעם מחדש מהעשייה שלהם, אבל עדיין הביקורת שלהם כלפי האקדמיה והביקורת שלהם לסטטיסטיקה ובכלל עלתה שוב ושוב בווריאציות שונות, והיו שאמרו, אני מעדיף והם אמרו את זה בצורה גלויה מפורשת לאורך הרעיון, ואולי כבר בתחילתו, אני מעדיף לדבר על המיזם ולא עליי. סיפור החיים שלי לא מעניין, מעניין מה עושים, מעניין את העשייה. או אם אין לי משהו חשוב להמשגה, אני לא יושב לכתוב, אני דואר. אנחנו העושים. הרבה פעמים אנשי האקדמיה מבינים בתחום מאוד צר, אבל ברמת המקרו אין להם מה לתרום, הם ידעו לדבר על פיפס. זאת אומרת, אתה פה כאן ביקורת, והיה קשה לגייס אותם, להשתתף במחקר ולספר על עצמם מבחינתם, במיוחד אצל הגברים זה בלט, הרעיון הוא פונקציונלי, יש להם עניין לקדם את המיזם החברתי שלהם, פחות לענות עליהם, אם הם לא מוצאים בזה ערך מאוד מאוד משמעותי, אז חבל על הזמן. גם על עצם כלי המחקר, אוקיי, שיטת מחקר שהיא שיטה איכותנית או שיטה כמותית, בעיקר הייתה ביקורת על השיטה הכמותית, אם תחצי אדם לשניים ותכניסי את החצי הראשון לפריזר ואת החצי השני לתנור, בממוצע הוא יימצא בריא. או לא מאמין בכל השאלונים האלה, כרגיל הממוצע משקר, איך אפשר לקמת יחסים, אוקיי, שאלות במהלך הרעיונות, וההתמודדות הייתה התמודדות גם שלי וגם של הצוות. בכל זאת, בסופו של דבר היה שיתוף פעולה והמחקר נמצאו ממצאים מאוד מעניינים, ואני גם חזרתי אל חלק מהיזמים עם אותם ממצאים. אז מבחינת מה שעזר לי להתמודד עם כל הסוגיות האלה, והיזמים עצמם והנושא של המחקר באקדמיה, קודם כל המסגרת התיאורטית שלי הייתה פסיכואנליטית, אני עשיתי שימוש
בשאלות ששאלו לגבי מטאפורות, תכף אני אגיד, לגבי מטאפורות ליזמים חברתיים, חוויות ילדות, יחסים משמעותיים, אסוציאציות, באמצעות השאלון ובאמצעות השאלות האלה, אני יכולתי ללמוד על העולם הפנימי, התת הכרתי של היזמים, וגם על סיפור החיים שלהם, שבעצם עלה וקיבל איזשהו ביטוי, גם ביזמות החברתית שלהם, גם בבחירה המקצועית שלהם, זה היה מרתק לראות את הקשר בין החיים שלהם, וחוויות שהם חוו ומספרים אליהם כחוויות משמעותיות, לבין הבחירה והעשייה המקצועית שלהם, הלכה למעשה ביום-יום. אז זה מבחינת המסגרת התיאורטית. מבחינת שיטת המחקר, המדגם שלי, הוא כלל גם את היזמים החברתיים, והייתה לי קבוצת ביקורת של יזמים עסקיים, אני גם פניתי לאחרים משמעותיים ליזמים החברתיים. האחרים המשמעותיים לרוב היו ההורים של היזמים. ולמדתי כך, הייתה לי פרספקטיבה אקולוגית יותר רחבה על סיפור החיים של היזם החברתי. כלי המחקר היו כלים שונים, הם גם העבירו לי, חלקם, מי שהסכים, העביר לי יומנים שהם כתבו וחומרים שהם כתבו על הסיפור שלהם, אז יכולתי ככה לתקף את הממצאים בדרכים שונות. אני גם חזרתי אל 10 מהם עם הפרשנות שלי למטאפורות שהם נתנו ולממצאים כדי לשמוע את חוות דעתה, והייתה להם דעה, בהחלט. רפלקציה לדעתי מאוד מאוד חשובה במחקר הזה ובכלל, כדי להיות גלויה ואמינה עד כמה שאפשר. לגבי המיקום שלי במחקר הזה, ממצאים הוצגו בצורה עקבית לשאלות המחקר, והדיון היה משולב. אני רוצה להגיד את איך באמצעות שאלה על מטאפורות, שזאת כתיבה בכלל אחרת, כתיבה יצירתית בשאלה, מגיעה ממקום אחר, למדתי כל כך הרבה והבאתי את זה גם למחקר שלי, וזאת דוגמה אחת של יזם, כששאלתי אותו מי הוא יזם חברתי בעיניך, האם תוכל לתת לי מטאפורה ליזם חברתי? אז הוא אמר לי, אני אתן לך 3 מטאפורות ליזם חברתי. יזם חברתי הוא זאב בודד, כמו זאב בודד, הוא אמר והוא לא הסביר למה. יזם חברתי הוא כמו עכביש ויזם חברתי הוא כמו פסל. הוא לא קחת להסביר, הוא אומר, אם את שואלת אותי מטאפורה הזאת, אלה אסוציאציות שעולות לי. ואני, בפרשנות שלי, ואחר שקראתי את סיפורי החיים, ואיבדתי אותם, וגם ניתוחים של השאלונים וכו' וכו', ניתחתי את זה ככה וחזרתי אליו עם השאלות, עם הפרשנות שלי, ואמרתי לו, זאב בודד הוא זאב בודד תמיד, הוא בודד, והיזם החברתי גם בודד. עלה במחקר שהיזמים מרגישים אאוטסיידרים, זאת אומרת, הם מגיעים ממקום של חוויה משמעותית של חוסר שייכות. חוסר שייכות שנשארת איתם גם בעשייה החברתית שלהם, הם ממשיכים להיות אאוטסיידרים. גם יזמים חברתיים הם עדיין אאוטסיידרים, הם אלה שעומדים בראש המחנה, אבל אם הם לא יהיו שם, אז העניין לא, היזמות החברתית לא תצלח. עכביש, יזם חברתי הוא כמו עכביש, כמו שעכביש תובע את הפורים, ככה היזם החברתי יוצר חיבורים, ואולי בעצם מכליל אוכלוסיות מודרות למיינסטרים, ובעצם זה גם יוצר תיקון שלו. הפסל יוצר יצירה חדשה, המציאות החדשה היא הפסל, והיזמות החברתית היא יצירה של יש מאין, היא החדשנות, היא ליצור משהו חדש, וזאת המציאות החדשה, ובעיניי יש פה סיפור שלם, איך מתחיל היזם מחוויה של להיות אאוטסיידר לתיקון חברתי, וליצירה חדשה שהיא בעצם היזמות החברתית, ואולי באופן לא מודע, גם כשחזרתי לאותו יזם עם הפרשנות, אז הוא אומר, תראי, זה עושה לי היגיון, אני לא חשבתי על זה, אבל יש בזה היגיון, כי זה באמת אלה הדברים, זה עלה מתוך סיפור החיים הספציפי שלו, אבל זה תמות שחזרו ועלו, חוויות של חוסר שייכות, ואני חושבת שהמתח הזה בין איכותני לכמותי, בין אקדמיה לפרקטיקה, בין עבודה פרטנית לעבודה קהילתית, שהיא יותר מאפיינת יזמות חברתית, הוא מתח שקורה בעצם לחיבור וקצת לגישור על המתח הזה, כי זה איזה שהן הפרדות וחלוקות שהמילים עושות, אבל הן לא קיימות בפועל. הן מרדדות את המציאות בפועל, הדברים מחוברים, משפיעים אחד על השני, קשורים אחד לשני, ואני חושבת שהשפה עושה את זה, ואנחנו יכולים בכתיבה שלנו
ובשילוב הזה ובהעלאת המודעות ליצור כתיבה חדשה ולאפשר אותה גם למחקר וגם בכלל. תודה רבה. תודה לך. אנחנו עכשיו זה 4:03 והיינו צריכים לסיים ב-4. אתם רוצים, אני רואה שיש שאלות פה בצ'אט, אז אתם רוצים קצת להמשיך עם השאלות שיש בצ'אט, אבל זה יהיה בחשבון הפסקה. אני חושבת שאחד ענה לשני בתוך התשובות, בתוך השאלות. סליחה, לא שמעתי, הדס. אמרתי ששאלו אותי, פשוט עניתי בכתיבה בצ'אט. אוקיי. זו הייתה שאלה לדוקטור חיים רביב גם. אני חושבת על לחזור אחרי סמסטר ולבדוק שוב. כן, אז אני אומר שהזמינות מבחינתי של הסטודנטים היא ממש בסוף הקורס. לאחר מכן אני פשוט נפרד מהם ואין לי אפשרות לבדוק אותם, אבל זה בהחלט אפשרות לחשיבה עתידית. אני יכולה לשאול, איפה יש קורס כזה של שבעה שבועות? לא, זה קורס שהוא שנתי, אבל מתוך השנה מקדישים שבעה שבועות, חצי סמסטר, רק לכתיבה. הבנתי. יש לעוד מישהו שאלה? אני רוצה רק לשאול את חיים... כן. רביב זה? מאמר, אתה יכול לשלוח לנו את המאמר בנושא? המאמר בשלבי עיבוד סופיים, בשמחה, את יכולה לשלוח לי את המייל, ואין שום בעיה. בהצלחה. תודה רבה. תודה לכולם, וניפגש ב-4:20 בפלנרי האחרון. תודה רבה. תודה. תודה לכם. תודה רבה, תודה לכולם.